היי חברים. אני שמה שיר. איך אני שמה שיר ואחרי... רגע, איך אני שמה שיר ושומעים אותי עדיין? זה קל, אני אראה לך אחר כך. טוב. למה את מתפקפת עליי? למה אני מתפקפת עליה? טוב. תמיד יורקת. זאת ליצ'י. הכל בא. אתם רואים אותה כל הזמן בסרטונים. כל הזמן מסרטונים. פתאום את רוצה שיראו אותך, וואלה יופי. תראי אותי? כן. בסדר. טוב, זאת ליצ'י. אני רוצה לך פרצוף. היי. זה הקול שלי, לא שלך, תביני אותה. כן, זאת הכלבה שלה. ואתם כל הזמן רואים אותה בסרטונים, אני יודעת. אני גם רואה את הסרטונים שלה. אז אני רואה אותה, את ליצ'י, והיא בת כמה היא? רגע, איך עשית את זה ליוטיוב? היא נקבה. ובת כמה היא? 2 חודשים. היא בת 2 חודשיים. עשיתי איזה חמודה. היא יכולה גם לרקוד, תסתכלו. אנחנו תסתכלי לה. פרס. Use preparation. ראיתם, היא יכולה גם לעמוד. תסתכלו רגע. אם הם מביאים לה אוכל, אז היא יכולה לעמוד. כן. היא עושה מלא פעמים אפצ'י. אפצ'י ילווה אותו. טוב, אז זאת ליצ'י. היא התקעת ככה. מה אני יכולה להגיד? היא הכלבה שלה. אתם יודעים ששמנו לה גם בוסם? שמנו הבוסם של כלבים. תביא גם את המפתח. אין שום סיכוי. אני יכולה בסרט מיד. אני אלך להביא עם ליצ'י. אני יכולה בסרט, היא לא באה איתך, אני הולכת הביתה. המפתח זה טוב. עוד לא נגעתי! חשטן פיפי. איך עשת באמת פיפי? לא. זה לא פיפי. חשבתי שזה גם היא יכולה אבל לעשות פיפי? לא. תסתכלו איזה חמודה היא. מלטפים אותה, היא לא עושה כזה. בואי. איתי בואי. בואי. ראיתם איך היא קופצת? בואי. בואי. בואי, המרמקי. יחי. לא תעשה ככה. תסתכלו איך אני רואה אותה. ליצ'י. ונשפחה